אוקיי? מבחינת לחץ, אז זה אוזניים, זה ריאות, מה שדיברנו קודם. כן. כל מי שעבר טיפול בהקרנות, טוב יהיה אם ייכנס את הלחץ? עיקרון כן, אבל עוד פעם אתה נכנס פה לסוגיות של מה אתה מאפשר מבחינת מערכת בריאות. אז מה כן בסדר? אז מבחינת מערכת, אם יש לך פצע או נזק מקרינה, שהוא יכול להיות גם פנימי, כמו שראיתם במעי, או כמו שיש במוח הרבה פעמים, אם יש נזק קרינתי, קליני, שיש לו ביטוי קליני, אז אפשר לטפל בתא לחץ. אם אין נזק כזה, אז אין צורך. Okay, בכל זאת המשאבים מוגבלים, אתה צריך להחליט במי אתה מטפל במי, אתה לא נותן סתם, אתה לא נותן פרופילקטי, כן? זה עוד 40 טיפולים? בדרך כלל, יכול להיפטר גם ב-20, בדרך כלל. דבר נוסף, אתם מתעסקים הרבה בעצם, כן, לא? שלי. לא, תכף אני אדבר על אירוע מוחי, כי המאמר שלנו של המחקר על אירוע מוחי פרסם היום. ביום הולדת שלי. תסתכלו. עצם, להבין עוד דבר בעצם, כיוון שאתם מסתכלים הרבה בעצם. ביפוספנטים. ביפוספנטים זה תרופה שהיום משתמשים בה כמעט כל אישה, מעל גיל 55, אני חושב לוקחת ביפוספנטים מתוספת סעידן. או לא כמעט כל אישה, כל אישה שבדקו לה את הצפיפות עצם בגדול, אז ראו שזה נמוך, ומשתמשים בזה היום בכמויות. וכיוון שמשתמשים בכמויות, אנחנו מתחילים לראות גם סיבוכים שהם יחסית נדירים. זאת אומרת שההסתברות שלהם שתקרה באוכלוסייה יחסית נמוכה, אבל מכיוון שמשתמשים הרבה, אז רואים את זה יותר. והביפוספנטים, מבחינת העצם, יש להם פעילות שהיא אנטי-אוסטאוקלסטית, כי זה מה ששומר על הצפיפות עצם, יש להם גם פעילות אנטי-אנגיוגנטית. הבעיה עם ביפוספנטים, וזה דבר שאנחנו בתור רופאים לא תמיד מודעים אליהם, שהזמן מחצית חיים של ביפוספנט בבן אדם שלקח עכשיו, אתם יודעים מהו? 10 שנים. אוקיי, תזכרו את המספר, 10 שנים. מישהו לקח ביפוספנטים, עכשיו הביפוספנט אצלו בגוף, לטוב ולרע, אוקיי? 10 שנים. ומה הסיבוך הנדיר שאנחנו רואים יותר, אם היה לי זמן הייתי מספר לכם את ההיסטוריה, גם איך עלו על זה שזה קשור לביפוספנטים, זה אוסטאונקרוזיס. זה בדרך כלל שכיח מאוד בלסת, אם כי לא רק, שכיח מאוד בלסת, וזה הדבר שרואים. העצם היא היפוקסית. אוקיי? ופה רואים את זה ופה עוזר. הטיפול היעיל במקרים האלה, מעבר לכירורגיה שחייבים לעשות, כי הרקמה הזאת היא רקמה שאי אפשר לשקם אותה, לפחות חלקה, זה טיפול משולב עם תא לחץ, וזו עבודה שנעשתה, אני לא אכנס לכם בדיוק לדברים שעשו פה, אבל זה דבר נוסף שבו הטיפול לחץ יעיל בהקשר של עצם. דבר נוסף בעצם זה אוסטאומיאליטיס שלא נרפת, פרק זמן של עד 4 שבועות, האמת היא לא צריך לחכות את 4 שבועות, אבל פחות מבחינת סל השירותים, אז זה גם כן בסל השירותים. עוד פעם, הסביבה הזאת היא יחסית היפוקסית, יחסית מעט חמצן, במיוחד עם איזה זיהום, ואז הטיפול בתא לחץ עושה פוטנציאציה, גם באפקט האנטי-בקטריאלי וגם בטיפול. עד כאן אנחנו ביחד, יכול ללכת למוח? אוקיי. מבחינת המוח. המוח זה איבר מאוד מאוד מעניין. סופר מעניין. ואנחנו, כשאנחנו מסתכלים על מוח, כשנדבר אנחנו, אני מדבר על הקבוצה שמתעסקת במחקר של זה, וזה לא רק אני, זה קבוצה של חבר'ה שמתעסקים במדעי המוח באוניברסיטת תל אביב, חבר'ה שלמדו בהדסה, חלק שלמדו בטכניון, זאת אומרת, אנחנו קבוצה של אנשים, כולל חבר'ה שמתעסקים באימג'ים, שאנחנו מסתכלים על המוח בצורה קצת שונה. מאיזה בחינה שונה? אנחנו לא מסתכלים מה קורה בכל סינפטה, אנחנו מסתכלים על המוח כמערכת. ואם אתה מסתכל על המוח כמערכת, אתה צריך ללמוד את הספציפיקציות של המערכת. בוא נראה מה זה. המוח, מבחינת מסה, הוא 5% מהמסת גוף. אבל הוא 2% ממסת הגוף. אוקיי, אם היית פצלון כמוני, אז אולי 5%. סבר, כלל האוכלוסייה הוא 2%, אבל
הוא לוקח לנו סדר גודל של 15% מהקרדיאק אאוטפוט, 15%, הוא לוקח לנו 20% מהצריכת חמצן בגוף, הוא לוקח לנו 25% מהצריכת גלוקוז בגוף. זה מדהים. זאת אומרת, אם זה המערכת שעובדת על 80 וט, 2% מהמערכת לוקחים 20 וט. אין כזה דבר. אוקיי? זה נתונים שהם מדהימים. עוד נסתכל על המוח, נתוני מערכת. אם אנחנו מסתכלים, אז יש לנו בגז האורכי, סדר גודל של 90 עד 100 מילימטר כספית, אבל במוח, בסביבה המוחית, אנחנו מתחת ל-35. אתם זוכרים את החתכים של הפצע ברגל? זה היפוקסים. זאת אומרת, המוח חי בתנאים היפוקסים תמידיים. אם הוא חי בתנאים היפוקסים תמידיים, הוא במצוקה. מה זאת אומרת? אנחנו בכל נקודת זמן מפעילים בין 5% ל-10% מרקמת המוח. אפילו אם אנחנו מנמנמים. אוקיי? בין 5% ל-10%. יכול להיות שיש יחידי סגולה כאלה שמפעילים יותר. אני בטוח שאצל שימון פרס בטח עובד שמה יותר. אבל אנחנו בני תמותה, אנחנו סדר גודל של 10%. עכשיו, תמיד תשאלו את השאלה הטריוויאלית. כמו הבנות שלי, מה השאלה הכי מפוצה? למה? אם יש לנו מוח, רקמה מלאה, למה סדר גודל רק של 15% עובד? התשובה לזה היא טריוויאלית. אין לנו חמצן ליותר. ואז מה המוח עושה? זאת אומרת, יש לנו פה צנרת שנותנת איזה הספקת חמצן. אז מה המוח יעשה? עושה שיפטים. זאת אומרת, עכשיו אני מפעיל את היד, 100%, הוא יעשה שיפט ליד. מפעיל את הרגל לרגל. אני מתעצבן, ילך לרגשות. יש ספר עכשיו, דרך אגב, מאוד יפה, שקיבלתי ממישהי לקרוא, הבת שלי בגיל ההתבגרות, ואני משתגיע מכל מיני שטויות, פתאום עומדת מול המראה, זה כל מיני דברים שאני לא מבין מאיפה הם באו לי בכלל, דברים כאלה, ואני מת מזה, אני מת מזה. מהאימא שלה. לא, ואימא שלה לא כזאת. היא הייתה לה. הם שוכחות מה קרה לה. לא הייתה שמרות את זה. לא, היא הייתה ספורטאית מצטיינת, תחרותית, זכתה כמה פעמים באלופות הארץ בשחייה, וזה פתאום זה לא מעניין אותה. פתאום נדפק לה משהו וזה, אז הביאה לי. לא עניין אותה הכי נראית לך, היא לא שמה לב בכלל מה היא לובשת. פתאום היא זה. אז אני הסתגעתי מזה, ואז קיבלתי מ... מחברה, ידידה מאוד טובה שלי, קיבלתי מן הספר, שאני אומר אצלי, נקרא המוח הנשי. קראת אותו? ואז נרגעתי. היא לא אשמה, היא לא אשמה. זאת אומרת, השתנו לה זרימות הדם, ויש לה איברים עכשיו שעובדים יותר, וזה לא האיברים שעבדו קודם, וזה וכו'. לכן איברים לא מסוגלים לעשות כנראה כמה דברים ביחד. נכון, נכון. חד משמעית, נכון. חד משמעית. לא הצליחו לכתוב איזה ספר עדיין. אז הספר הזה מאוד נחמד. אגב, זה חוקרת, מי שכתבה את הספר, מי שלא יודע, איך התגלגלה לספר. הרי אתם יודעים שרוב המחקר ברפואה נעשה על גברים, לא נעשה על נשים. למה? כי אנחנו בודקים את עצמנו, אבל מסתבר שיש משהו קצת שונה, עם יכולות הרבה יותר טובות דרך אגב, אנחנו הרבה יותר מוגבלים, זה אחד מהיכולות. אז היא חוקרת, היא למדה מדעי המוח, עשתה PhD שלה במדעי המוח וזה. ואז היא אמרה, כל הזמן למדים אותי על המוח הגברי, אבל רגע, מה עם נשים? אף פעם לא מכניסים אותם למחקרים, אף פעם לא בודקים, ואז התחילה לאפיין את המוח הנשי וכמה הוא שונה. אז באמת, יש שם איברים שיותר גדולים, זרימות שונות, עשיתי טריגרים, אין לי אחוזים בספר, תקראו אותו, תהנו. אז זה מרגיע, אז עדיין זה 15%. השאלה לאן זה הולך? לאן זה הולך? לאן הולכת הזרימה ואיפה זה הולך? עדיין הצנרת הזאת, לפחות אצל נשים וגברים, היא גם כן אותו דבר. אז אתה מבין את הדבר הזה. עכשיו, מה אתה עוד מבין? כשאנחנו מסתכלים על מטאבוליזם מוחי, אנחנו יכולים לראות שיש לנו בגדול בגוף בכלל, אתם פיזיותרפיסטים, אתם יודעים, יכול להיות לנו מטאבוליזם שהוא אירופי, מטאבוליזם שהוא אנאירוב. אם אנחנו עושים מטאבוליזם שהוא לא תלוי חמצן, מכל גלוקוז אנחנו מקבלים 6 ATP. ואם אנחנו עושים מטאבוליזם שהוא תלוי חמצן, מכל גלוקוז 32 ועוד ה-6. אנחנו נקבל גם את ה-6 הקודמים שנעשו עד פה, אנחנו מקבלים 38 ATP. זאת אומרת, אם אתה בתנאים של חוסר, מה אתה תעשה? ותשתמש במטאבוליזם אירובי. ולכן באמת המטאבוליזם במוח הוא מטאבוליזם אירובי, הוא תלוי חמצן. לכן הוא כל כך תלוי בזה.
מה קורה אחרי פגיעה מוחית? אחרי פגיעה מוחית, אנחנו רואים שיכול להיות כמה דרגות של נזק לרקמת המוח. הדרגה הכי קשה זה נמק. איפה שיש נמק, אין יותר כלום. יש חלל, התמלא בנוזל, שום דבר לא יעזור במקום הזה. שום דבר בינתיים. בהמשך יהיו עוד דברים חדשים, כרגע אין שום דבר שזה. אבל יש לנו סביבה מסביב לנמק, ולפעמים יש לנו רק את הסביבה הזאת, ששם המטאבוליזם נפגע. תחשבו, יש חבלה במקום, יש נזק, מה התאים עושים? מתגוננים. מה זה מתגוננים? חוזרים לבסיס, למטאבוליזם אנאירובי. זאת אומרת, היכולת ניצול אנרגיה במקום הזה היא הרבה יותר נמוכה. זה אומר שכרגע יהיה בתאים, התאים באזור הזה, יהיה להם מספיק אנרגיה לשמור על הפוטנציאל ממברנה, יישאר בחיים, לא יהיה להם את האנרגיה שהם צריכים לפוטנציאל פעולה, שזה הפעילות של המוח, אוקיי? ולאזור הזה יש הרבה שמות, זאת אומרת, אסטרופ, כתבו מאמר מדהים ב-77, שהם תיארו בדיוק את האזור הזה, הראו את הפעילות הנמוכה באזור הזה. קוראים את זה בכל מיני שמות, קוראים את זה פנומברה, היפרנייטינג, סטנברה, לא משנה. מה שמאפיין את האזור הזה זה מה שאמרנו, והיום כל הטיפולים בנוירולוגיה המודרנית מכוונים לזה. אנחנו יכולים להדגים את זה היום הרבה יותר טוב. לא סתם ב-EEG, אלא אנחנו יכולים לעשות ספקט מוחי, בהדמיות מטאבוליות של המוח. מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים חומר, שהוא כמו אוכל של נוירונים, מסמנים את זה, מזריקים, ורואים איפה זה נקלט. ואז אנחנו רואים דרגות פעילות שונות. ואזורים שאנחנו רואים שהם קיימים, רק הפעילות בהם נמוכה, אלה האזורים של הסטנברן וההיברנטי. כמה זמן יש לנו עוד? 10 דקות. אוקיי. אנחנו מסתכלים עוד על האזור הזה, וחוקרים אותו הרבה, בעיקר במודלים בבעלי חיים, כי בבני אדם זה קצת בעיה לפתוח ולבדוק ישירות מה קורה בפנים. אנחנו רואים שהמטאבוליזם באזור הזה הוא אנאירובי, אבל אנחנו רואים שיש הרבה מאוד מאפיינים. זאת אומרת, NATP, יש אצידוזיס, יש כל מיני משאבות שהן לא כל כך פעילות, המיטוכונדריה לא כל כך עובדת, ה-BBB לא כל כך עובד, אבל מה משותף לכל הדברים האלה? הם כולם תלויים אנרגיה. ברגע שהורדת את היכולת אנרגיה, תתקבל פגיעה בכל התפקודים האלה. וכשהיינו צריכים לתכנן את המחקר שעשינו, אז היינו צריכים להחליט מתי אנחנו נותנים טיפול. שאלה סופר חשובה, מתי אנחנו מטפלים? שאלה שעולה תמיד, רק לא מייחסים לה מספיק חשיבות. בדרך כלל מטפלים מתי שבא, אבל זה לא טוב. רוב הטיפולים שנעשו בתא לחץ, נעשו עד היום בחלק האקוטי. ואנחנו חושבים שזה טעות. אתם נעשו בחלק האקוטי, כי בחיות מעבדה, מה שאתה עושה, אתה לוקח חולדה, קושר לה את האורג שמספק דם למוח, ומיד מכניס אותה לתא לחץ. ואז אתה רואה שהתוצאות הרבה יותר טובות. אבל אם זה פיזיבול בבני אדם, התשובה היא לא. זאת אומרת, הבן אדם, ברגע שהוא מקבל אירוע מוחי, אתם יודעים, הוא מתחיל לגמגם, או היד לא זזה, אז הוא עושה ככה. אחרי שהוא עשה ככה מספיק פעמים וזה, זה לוקח זמן. ואז הוא צריך להגיע למיון, ואז הוא מגיע למיון וצריך לעשות סיטי. ולראות האם זה דימום, האם זה ישחם, ואז צריך לקבל החלטה. זאת אומרת, בדרך כלל הטיפול לוקח זמן. וכל דבר בטבע, אפשר לחלק אותו לשלושה שלבים. ופה זה שלוש שלך, כי את חייבת להיות את השלישי בקודם. אז יש שלב של האקוטי, של האירוע האקוטי שבו הוא נוצר. יש לנו שלב שהוא דגנרטיבי, נזק שנוצר כתוצאה מהפגיעה האקוטית, ואז יש לנו שלב שהוא רגנרטיבי, שלב של בנייה. איפה אנחנו רוצים לטפל? כמובן שאם אנחנו יכולים לעמוד באקוטי בזמן ההיפוקסיה, אז יהיה מצוין. אני אתן לכם דוגמה לזה. יש מצב של איבוד ראייה פתאומי, שזה רטינל ארטרי אוקלוז'ן. זה למעשה שבץ מוחי, רק שזה קורה בעורק של העין. מה שקורה לאנשים האלה, מאבדים ראייה בבת אחת. פה זה בסל השירותים, זאת אומרת, נעשו על זה כבר מחקרים, פה טיפול בתא לחץ הוא טיפול בשלב האקוטי. הם באים, אנחנו מכניסים אותם לתא לחץ, אז קורה דבר מדהים, זה בן אדם שלא רואה, אתה מכניס אותו לתוך, אתה אומר, וואי, אני רואה. אתה כמו קוסם, מה קרה פה? הרטינל ארטרי הוא חסום, אבל מכיוון שאנחנו מעלים את החמצן בצורה מאוד דרמטית מסביב, החמצן עובר בדיפוזיה, לאזורים ההיפוקסיים ברטינה, ואז הבן אדם רואה שוב.
אוקיי? ופה אנחנו גם יודעים, השש שעות הראשונות, עד 12 שעות ראשונות, הטיפול הוא מאוד יעיל. אחרי זה, היעילות יורדת. אבל ב-CVA זה לוקח יותר זמן. אז ניסו לטפל בשלב האקוטי, אבל בשלב האקוטי זה מצוין, אבל לא תמיד עומדים בזה. ואז לקחו אנשים גם בשלבים יותר מאוחרים, עד 48 שעות. בשלב הדגנרטיבי, אנחנו לא רוצים להוסיף אנרגיה למערכת. אנחנו לא רוצים להגביר את הלהבות של האש. כן, כמו מדורה, אתה תוסיף עליה חמצן, היא תבער יותר. אקוטי זה עד 48 שעות? אקוטי, אנחנו לא יודעים להגדיר. אקוטי זה בדרך כלל עד 6 שעות. כן, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה, ולכן זה. ואנחנו לא רוצים ליפול פה. ואז אמרנו מצוין, אנחנו הולכים על השלב הבטוח, על השלב הרגנרטיבי, שיש תהליכי ריפוי. עכשיו, במחקר הלכנו רחוק יותר מזה, לקחנו את האנשים יותר מחצי שנה אחרי האירוע החריף, לא בגלל שזה הזמן האידיאלי, כי רצינו שקבוצת הבקרה לא תשתפר. בסדר? אז זה מטעמים סוציומטיים של סטטיסטיקה, אוקיי? אבל אתה לא רוצה לטפל פה, ויש הרבה דוגמאות לתרופות שנפלו בגלל הטיימינג. אני לא אכנס איתכם לתרופות האלה עד קוצר הזמן, אבל הרבה מאוד תרופות שהיו מאוד יעילות במודלים בבעלי חיים, כיוון ששינו להם את הטיימינג, שלא עמדו בטיימינג בבני האדם, הם נפלו והם לא בשימוש היום, וזה חבל. הדבר הבא, אנחנו צריכים להבין, רגע, מה אנחנו עושים אז כשאנחנו נותנים תן לחץ לאנשים עם פגיעה מוחית? והדרך הכי טובה להבין את זה, להסתכל על עבודות פיזיולוגיות שעשו באנשים עם פגיעות ראש דווקא קשות, ששם היכולת לעזור קלינית יותר נמוכה, אבל אותנו יותר מעניין להבין את המנגנון של מה שקורה. זה חולים עם סביר טראומטיק ברן אינג'ורי, זאת אומרת, פגיעה מוחית מאוד קשה, שהם כולם מונשמים, וזה חבר'ה שיש להם קטטרים בכל מיני מקומות במוח. למה זה טוב הקטטרים? זה טוב כי אתה יכול לבדוק מה קורה בתוך המוח. אוקיי? ואז לקחו אותם, יש פה קבוצה אחת שהיא קבוצת בקרה, שלא קיבלה חמצן, לקחו קבוצה אחרת ונתנו לה חמצן 100%, בלי להעלות את הלחץ, ולקחו קבוצה אחרת שנתנו לה 1.5 אטמוספרות 100% חמצן. שימו לב, רק 1.5 אטמוספרות 100% חמצן. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש עלייה של החמצן ברקמת המוח, אבל תשימו לב כמה זמן החמצן נשאר שם. הוא לא יורד ישר, הוא נשאר. עוד פעם, לא מעניין אותנו מה שבדם, מעניין אותנו מה שבמוח. ואז תגידו, אוקיי, חכם גדול, נתת חמצן, אז עלה החמצן, נכון? מה הביג דיל? השאלה היא, האם זה באמת, המוח היה זקוק לזה, האם זה עורר תהליכים מוחיים? ואז מה שבודקים זה את המטאבוליזם המוחי. אנחנו רואים שברגע שנתנו חמצן בסביבה היפרברית, יש לנו פאק, קפיצה מאוד משמעותית במטאבוליזם המוחי. זה כאילו הרקמה עמדה, אמרה, תן לי את הדלק כדי שאני אוכל לנסוע. כן, נתת את זה, הופ, מתעוררים תהליכים מטאבוליים במוח. ואז כשבודקים מה התא לחץ עושה לרקמת המוח, ויש פה מלא עבודות, זה רק רשימה חלקית, כי נגמר לי פה המקום, יש הרבה מאוד חוקרים במודלים של בעלי חיים שעושים פגיעה מוחית ונותנים חמצן ובודקים מה קורה במוח. עכשיו יש אחד שבודק את ה-BBB. אז הוא אומר, חמצן בתא לחץ משפר את ה-BBB. בא אחד אחר, בודק תעלות נתרן השלגן. חמצן בתא לחץ משפר תעלות נתרן השלגן. בא אחר, אומר, אתה משפר חומצה לקטית. כל אחד מהם בא ואומר משהו אחד, ואומר, זה מה שהחמצן ההיפרברי עושה. אבל זה לא זה. תכף נדבר על קלינקה, אבל זה לא זה. מה קורה? אנחנו נותנים אנרגיה. אנרגיה לתהליכי ריפוי. וברגע שאתה נותן אנרגיה לתהליכי ריפוי, יקרו הרבה מאוד תהליכים. זה פיל, אוקיי? כל אחד, אתם מכירים את זה, נכון? שכל אחד מסתכל על פיל במקום אחר, תשאל אותו מה זה פיל, הוא יתאר לך את החדק, תשאל אותו מה זה פיל, יתאר לך את הזנב, הוא יתאר לך אוזן, הוא יתאר זה, אבל מה זה? זה פיל. אוקיי? אז מה הטיפול בתא לחץ עושה? הוא לא ספציפי ל-BBB, הוא לא ספציפי לתעלות המסוימות, מוסיף אנרגיה, יתעוררו תהליכים. אתה מקווה שמתעוררים תהליכים חיוביים, אבל מתעוררים תהליכים כי אוספת אנרגיה למערכת. זה מה שקורה, זה מה שאנחנו עושים. יש הרבה שאלות ששואלים, במיוחד חבר'ה שמתעסקים ברפואה, רגע, אז למה זה לא קרה עד עכשיו? למה המטאבוליזם שהיה אנאירובי לא עבר לאירובי? אז זה לא הסתדר לבד, מעבר לזה שזה לימיט של חמצן. יש דבר שנקרא מטאבוליק וול, יש על זה פרס נובל. אני אתן דוגמה, שיהיה לכם פשוט מהחיים הרגילים. נגיד שיש ירידה, ובקצה הגבעה, יש גבעה, על הגבעה עומדת מסעית, נכון?
ההיגיון אומר, משאית תירד מלמעלה למטה, אנרגיה פשוטה, נכון? מטאבוליזם אנאירובי יהפוך לאירובי. למה? כדאי, מבחינה אנרגטית. אבל זה לא יורד. מה צריך לעשות? דחיפה. ואז ברגע שאתה נותן דחיפה, אז פתאום מתחילה ירידה. זה מטאבולי קוויין. כדי לצאת ממצב שאתה נמצא בו, אתה צריך להשקיע אנרגיה. אוקיי? אז זה הדבר שאתם רואים פה, ועל זה יש פרס נובל על דבר שלכאורה הוא טריוויאלי שאנחנו מכירים חיי היום יום. זה מה שאנחנו עושים עם התא. מה קורה תכלס? שני מחקרים גדולים נעשים פה בארבע שנים האחרונות, עכשיו יש לזה מחקרי המשך, אחד זה לחבר'ה אחרי שבץ מוחי, אחד זה חבר'ה אחרי מגיעת ראש כתוצאה מטראומה. שני המקרים לקחנו אותם בשלב הכרוני, בסטרוק חצי שנה עד שלוש שנים, בפגיעה מוחית מטראומה בין שנה לשש שנים אחרי האירוע. כולם עברו הערכה והדמיה אנטומית, הערכה נוירולוגית והדמיה אנטומית של המוח, או בסיטי, שזה מראה אנטומיה, או במטאבוליזם, שזה בספקט מוחי, כדי לראות פעילות. חולקו לשתי קבוצות, קבוצה אחת קיבלה טיפול, לא קיבלה טיפול. אחרי חודשיים חוזרים על הבדיקות לכולם, ואז הקבוצה שלא קיבלה טיפול מקבלת טיפול. בסדר, המבנה ברור, שני המחקרים אותו מבנה. CVA זה מאוד פשוט, כי בדרך כלל יש לנו אזור מסוים שהוא נפגע, ומסביב לו האזור של הפנומברה. זה המחקר שהתפרסם היום, מי שירצה יוכל להוריד אותו, זה 74 חולים, חולקו לשתי קבוצות, קבוצה שקיבלה טיפול, קבוצה שלא קיבלה טיפול, ואז היא קיבלה טיפול. הבסיס של החולים הוא זה בשתי הקבוצות, ואני אראה לכם איזושהי תצוגה, אני אקח דקה להסביר לכם מה אתם רואים פה. זה הערכה נוירולוגית, זה ה-NIHSS score, זה סקור מוטורי, אוקיי? בניגוד ל-TBI, ששם עשינו בעיקר בדיקה קוגנטיבית, ב-CVA זה בעיקר בדיקה מוטורית, זה הבדיקת בסיס לפני טיפול בתא לחץ, זה אחרי טיפול בתא לחץ. זאת אומרת, אם החולה משתפר, הוא יורד לחלק הזה. למה אני אוהב את ההצגה הזאת? כי אני לא מראה לכם סתם ממוצע, אתם יכולים לראות, אתה מה שנקרא, אתה מראה את הנתונים, מסתכל, זה מה שקרה, אוקיי? ופה רואים את זה אצל כולם ביחד. זה הקבוצה שקיבלה טיפול, כל מי שנופל בחצי הזה, זה אומר שהיה לו שיפור, שימו לב, זה בחלק הכרוני. זאת קבוצת הבקרה, אתם רואים שהם נשארים פחות או יותר אותו דבר, ואז קבוצת הבקרה מתקבלת טיפול ורואים את השיפור. האם יש לזה משמעות קלינית? פה בשביל זה בדקנו ADL, את היכולת שלהם לבצע פעילויות ביומיום. ואז אפשר לראות שיש פה שיפור, קבוצת בקרה לא זזה, ואז קבוצת הבקרה מקבלת טיפול, ואז זזה. אם אנחנו מסתכלים, זה תצוגה, זה עיבוד של החבר'ה שלנו מפיזיקה שעובדים איתנו, מאוד אוהבים לשחק עם מספרים, אז הם מציגים את צורה כזאת. זה הקבוצה שקיבלה טיפול בהתחלה, הקבוצה שקיבלה טיפול אחרי זה, אתם רואים שהם נמצאים באותו מקום, זאת אומרת, האפקט הטיפולי הוא של הטיפול, זאת קבוצת הבקרה. אבל מה קורה פה? מה קורה פה? איפה זה משתפר? כי אנשים מאוד שונים. ואני אשתמש במקרה הזה כדי להסביר לכם. אמרנו שבכל פגיעה מוחית יש מספר דרגות של נזק. איפה שיש נמק אנחנו לא עוזרים. אבל תסתכלו את המקרה הזה כדי שנבין. אני אראה לכם כמה מקרים שנבין. גבר אישה בת 61, שיש לה המיפרזיס של צד שמאל, בגלל סטרוק איסכמי, שהיה לה שנה לפני שהיא נכנסה למחקר. עכשיו, היא הייתה בקבוצת הבקרה. זאת אומרת, יש לה בדיקת בסיס, בדיקה אחרי תקופת בקרה, ואז טיפול. זה סקאלה, מה שאתם רואים כאן, זה סקאלה של פעילות מוחית. אם זה אדום או צהוב זה פעיל, אם זה כחול שחור זה לא פעיל. אפשר לראות את האזור המוטורי של היד והרגל, אחרי תקופת הבקרה, ואז היא מקבלת טיפול. פה היד והרגל זזים, פה הם לא זזים. שימו למה קרה בבאזל גנגליה, איך הם נדלקו. עכשיו אני אומר לכם את התמונות האלה בפשטות, אבל זה כדי להוציא אותם, עבדנו על הדברים האלה שלוש שנים, כדי שיהיה לנו יכולת לראות את זה בצורה כזאת. זה דוגמה נוספת. אישה בת 62, עם המיפרזיס מימין ואפזיה, זאת אומרת לא מדברת. זה הבדיקת בסיס. זה השיתוק שלה. וזה המרכז ברוקה, מרכז הדיבור, אתם רואים שהוא לא פעיל. היא מקבלת טיפול, יד זזה, מרכז הדיבור התחיל לעבוד, היא מדברת. מה זה? 14 חודשים. אוקיי? 14 חודשים של טיפול? לא, כמה זמן לא יביא האירוע?
40 טיפולים. כן. אוקיי? אז זה יום-יום, חמישה ימים בשבוע. אוקיי? אז תסתכלו מה זה. עכשיו, הדברים האלה, אני לא יודע כמה זה מרגש אתכם, אני עדיין לא מאמין כל פעם שאני מסתכל, כי אותי לימדו בבית ספר לרפואה ש... אין חזרת פעילות של מוזמנים. מה שעכשיו כיום מדברים קצת. כן. כן, אבל זה התמונות. ובעצם השיפור ממשיך ומקשיב. תסתכלו, תסתכלו פה עוד, תכף יהיה זמן לשאלות. רגע, רגע, תסתכלו פה רגע. אתם רואים את האזור הכחול כהה פה? נסיים. אני חייב לסיים, חבר'ה. אתם רואים את האזור הכחול כהה פה? זה אזור של נמק. אתם יכולים לראות את האזור הזה בסיטי כאן. האזור של הנמק... תסתכלו, תבינו, האזור של הנמק לא משתנה, נשאר אותו דבר. זאת אומרת, התפקודים שיהיו פה לא יחזרו. מה כן חוזר? תסתכלו על האזור מסביב, האזור הזה. אוקיי? זה האזור שמשתפר. אוקיי? לא האזור של הנמק. ואז השיפור יהיה בהתאם. אם היד נופלת באזור של נמק, אז אנחנו לא נעזור שם. אוקיי? אם זה לא באזור של נמק, אלא באזור כזה, אז כן. זה במסגרת המגבלות שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים איפה כל תפקוד נמצא במוח, שזה לא תמיד נכון. תכף, תכף. TBI, דברים דומים. אני אראה לכם דוגמה. זה ב-TBI, זה תוצאות טריות של הבדיקות הקוגנטיביות. אתם יכולים לראות את השיפורים הקוגנטיביים עם הטיפול. זאת קבוצת בקרה. אותו דבר בשיפור, אני ארוץ על זה קצת יותר מהר כי הזמן שלנו חלש קצת. משך השיפור? ברגע שמשתפר זה נשאר. אין לנו פרספקטיב של 10-20 שנה, אבל אם חזר שם תפקוד זה חזר, כי האירוע הראשוני נגמר. ב-TBI, בניגוד לסטרוק, הפגיעה היא לא באזור מסוים. בדרך כלל יש לנו תנועה של המוח, ואז יש טלטול מצד לצד. יש פה מספר מרכזים שנפגעים. ואז מכיוון שיש מספר מרכזים שנפגעים, מה שבדרך כלל נפגע זה קוגניציה, כי זה תורש שילוב של מספר אזורים במוח. וזו דוגמה לבחורה, אחרי תאונת רכבת, מרצה במחלקה לפסיכולוגיה ועבודה סוציאלית בבאר שבע, שהיה לה חבלת ראש, ה-MRI של התקין, זאת אומרת, הדמיה אנטומית תקינה, אבל היא לא, זאת אומרת, זה מישהי שעבדה כל הזמן מבחינת יכולת קוגנטיבית מאוד גבוהה, וכשהיא באה אלינו לא הייתה מסוגלת לקרוא, זאת אומרת, לקרוא משפט, היא קוראת מילים ולא מתחבר לה המשפט. לצערי הרב, החבר'ה האלה הולכים לאיבוד במערכת, כי אנחנו עושים להם בדרך כלל הדמיה, CT, MRI, רואים שהאנטומיה תקינה, אומרים להם הכל בסדר, אתם מרמים את חברת ביטוח. אבל זה לא ככה. ואז אתה עושה את הספקט, אתה רואה שיש הרבה מאוד אזורים שלא מתפקדים, שהם לא פעילים, כי הדרגת פגיעה פה יותר נמוכה. אין נמק, אלא יש רק פגיעה מטבולית. אז אתם יכולים לראות עם הטיפול, איך האזורים האלה נסגרים. יכולים לראות פה, תסתכלו, תראו איך זה נסגר, תראו איך אזורים נהיים יותר פעילים, זה עדיין לא תקין לגמרי, אבל זה שיפור מאוד משמעותי. ובהתאם גם התוצאות הקוגניטיביות משתפרות. אוקיי? איש נתיים אחרי האירוע. אז אם אני מסכם את זה, אז יש מקומות שאנחנו יכולים לעזור, יש מקומות שלא, זה תלוי בדרגת הפגיעה. איפה שיש נמק, אנחנו לא יכולים לעזור. יש כמה רעיונות גם איך לעורר שם תהליכים, אבל זה עדיין לא ישים. וכל עוד זה בשלב כרוני, לא משנה מתי, זה משנה. כן, כל עוד יש לנו את האזור הזה. ככל שהדיסקריפנס בין הסיטי לספקט הוא יותר גדול, ככה אנחנו יכולים לשפר יותר. אוקיי? אם אין דיסקריפנס כזה, כנראה שלא נשפר. עוד פעם, אני אומר את זה במסגרת המגבלות, אני אתן לכם דוגמה. אנחנו חוטאים הרבה פעמים בחטא, יש חטא איום ונורא. אם החטא הכי נורא זה חטא היהירות. אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הרבה. היו אצלי, יש אצלנו כבר איזו סדרה כזאת של 6 חבר'ה שהם עם אפזיה, שעשינו להם סיטי מוח, ובסיטי מוח ראיתי שיש נמק באזור הברוקה. אז הם יושבים מולי, אני אשבו חבר'ה, לא נראה לי שנעזור לכם. זאת אומרת, לא נראה לי שכדאי לך לקבל טיפול בתאי לחץ, כי הדיבור שלך לא ישתפר. למה הוא לא ישתפר? כי יש לך נמק באזור הזה. אוקיי? החבר'ה האלה באו ואמרו לי, אוקיי, שהבנו אותך, הבנו מה שאתה אומר, מה אכפת לך? תן לנו לקבל טיפול. אז אני בדרך כלל, אם אני יודע שהצד השני מבין אותי לגמרי, אני בדרך כלל לא מתנגד, כי מי אני? אני יכול להסביר, אבל אני לא יכול לבוא ולהגיד לו חד משהו. והם קיבלו טיפול והם חזרו לדבר. אבל זה מהות
אבל למה, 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 מה שאנחנו רואים בספקטים שלהם, לא הבאתי לכם, אנחנו רואים שנדלק להם מרכז של ברוקה בכלל בצד הנגדי. שזה דבר, וואלה, זה כבר, אם זה מעבר לסקאלה, זה בכלל רחוק מני קילומטרים, אבל זה קורה. אז עם כל הזה של מה שאנחנו חושבים ומה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו מבינים היום, ההבנה שלנו היא מאוד מוגבלת. אני אתן לכם דוגמה. ככה, אנחנו מתעסקים ברפואה ומתעסקים בלטפל באנשים. תסתכלו קצת על ההיסטוריה של הרפואה. היה בימי הביניים, התחילו לפתוח את הבני אדם. כן? וראו שיש ריאות, לב, כל מיני דברים כאלה, והתחילו להבין מה הריאות עושים, מה הלב עושים. הצלחנו בתור רפואה, עכשיו אנחנו מבינים את המערכת, אנחנו יודעים איך היא עובדת. אני מסיים, זה רק טריגר ככה להורדת הגאווה. אמרנו, אנחנו מבינים את המערכת, אנחנו יודעים הכל, איך נעשה זה, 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 פותרים עכשיו את כל המחלות. ואז מה מסתבר? בא המיקרוסקופ. פתאום אנחנו מגלים שיש רמה אחרת לגמרי, שלא היינו מודעים אליה, שזה הרמה התאית. ‫אז התחלנו להבין מה קורה בתא. ‫הבנו שיש מיטוכונדריה, ‫הבנו שיש גרעין, ‫הבנו שיש ממברנה, ‫הבנו שיש רצפטורים, ‫אז עוד פעם, ‫ועכשיו אנחנו מבינים את הכול. ‫קצר היום ועכשיו נצליח לרפא ‫את כל המחלות, ‫כי אנחנו רואים, אנחנו יודעים. ‫אז מסתבר שלא ככה. ‫זאת אומרת, יש DNA, ‫זה איפה שאנחנו נמצאים היום. ‫אז אתה אומר, וואו, מדהים, ‫אני רואה עכשיו את ה-DNA, ‫אני יודע עכשיו את הביטוי של הגנים, ‫אני יודע את הזה, אני יודע את הזה, ‫וזה וזה, מדהים. ‫אפילו יותר מזה, ‫אנחנו יודעים ברמת האטום, אוקיי? ‫אנחנו יכולים להסתכל על האטום. ‫יש לנו אטום, יש לנו נוטרונים, ‫יש לנו פרוטונים, ‫אנחנו מבינים את הכול. ‫מה מסתבר? ‫שזה לא זה, למה? ‫תסתכלו רגע על האטום. ‫יש לנו את האטום, יש לנו גרעין, ‫נכון? ‫פרוטונים, נוטרונים ואלקטרונים. ‫אבל מה יש לנו בעיקר ברמה הזאת? ‫ריק. ‫חלל ריק. ‫חלל ריק. ‫זאת אומרת, אם אתה מסתכל עלינו, ‫אנחנו בעיקר ריק. ‫תגידו, מה יכול להיות שזה ריק? ‫אין מצב. ‫יש שם בטוח משהו, ‫רק שאין לנו מושג כרגע מהו, ‫כי בכלים שיש לנו, ‫אנחנו לא יודעים להעריך את זה בכלל. ‫לא יודעים להעריך את זה. ‫עכשיו, מה יש שם? ‫יש שם נשמה, יש שם זה? ‫לא יודע. ‫אבל תבינו שאנחנו לא מבינים כלום. ‫זאת אומרת, לא משנה מה אני מראה לכם, ‫לא משנה מה אני מורח אתכם ‫במשהו שהוא פסאודו-מדעי, ‫אנחנו לא מבינים כלום. ‫רק אנחנו לא מבינים כמה אנחנו לא מבינים. ‫אז גם בדבר הזה אנחנו עושים קפיצות, ‫אבל צריך תמיד לשמור על הצניעות ‫ועל הענווה, ולדעת שיש הרבה מאוד דברים ‫שאנחנו לא יודעים גם אם זה כתוב בטקסטבוק. ‫טוב, אז אני אסיים כאן. ‫אני אקריא לכם הרבה בהצלחה.